וואו, יאמר לקפטן, יום שלושים למסע, <laughs> החללית שלי התרסקה, מצאתי את עצמי בכוכב מוזר שבו כולם אשכנזים מבוגרים. <laughs> חברים, ערב טוב לקהילת האסטרונומיה וחובבי החלל, <laughs> מה העניינים? <laughs> מה נשמע? <laughs> איך אתם? היי, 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 מה קורה? הכל טוב? אני כל כך נהנה להיות כאן הערב וכל כך מתרגש. באמת, זאת קהילה כל כך יפה שמורכבת מדוקטורים, פרופסורים וילדים בני תשע. אני כאן הערב עם מטרה מאוד מאוד ברורה. אני הגעתי לכאן כדי להכניס באופן רשמי. קח אותי, איתן סטיבה. קח אותי, לחלל. איפה הוא? היי. מה נשמע? הכל טוב? מה אכפת לך? שלחו כלב לחלל, אז אותי לא? תרשום גור, לא ישאלו שאלות. אני גם יכול לטוס במקומך. באמת, כאילו, מה אתה צריך את זה? לא הספיק לך להיות טייס קרב? את מי בדיוק אתה מנסה להרשים עוד? די! זה כמו שעידן עמדי עכשיו יאמץ גם חתולים. אנחנו נהיה כזה, עידן, די. בסדר? מספיק, אתה גיבור, הנקודה ברורה. תניח את הסיאמי, תניח את הסיאמי, ותמשיך הלאה. גם אני רוצה לראות את כדור הארץ מלמעלה. כאילו, אני אישית חושב שהוא שטוח, אבל כל אחד מה שהוא חושב, אני מכבד. אני מכבד. אני שמעתי שיש אסטרונאוט, תקן אותי אם אני טועה איתן, שחזר ארבעה סנטימטר יותר גבוה. זה נכון הדבר הזה. מה אתה עושה? מה עשית עכשיו? ארבעה <laughs> סנטימטר. באמת, אם היו לי את הארבעה סנטימטרים האלה, אני לא הייתי עושה פה בדיחות היום, זה לא היה המקצוע שלי. זה ברור לכולנו, נכון? זה ברור לכולנו. אני חייב להיות בחלל. אתה לא מבין, אני גר כל החיים ברמת גן, זה ההפך מחלל. בחלל אין אוויר, אני נושם אוויר ספארי כבר 48 שנים, אני אבא לארבע בנות, אני חייב שקט, אבל לא שקט של נופש בלמסול. שקט שמשיגים רק מחוץ לאטמוספירה. גם אין אזעקות בחלל, אין בעיות חנייה בחלל, נכון? אין כיוונים בחלל, אין למעלה-למטה, אין ימין-שמאל. החלל מושלם לי, זה גם המקום היחיד בחו"ל שאין בו ישראלים. זה נהדר. גם אין בו אנטישמיות. <laughs> קשה מאוד לעשות מועל יד, כשאתה הפוך על הראש זה יוצא ההפך מנאצי. <laughs> אגב, אם אתה עושה מועל יד בשתי ידיים, זה יוצא הסמל של טסלה. סתם, סתם, זה בדיחת אילון מאסק קטנה, הייתי חייב. נו, אז איתן, מה אתה אומר? למה hmm? שלא תיקח אותי? אתה הרי בבירור לא יודע מה לקחת. אתה לא יודע מה לקחת איתך לחלל. הבן אדם הביא חומוס לחלל. למה? חומוס וחליפת חלל לא עובד ביחד. עד היום משאירים את החלונות של תחנת החלל פתוחים. הייתם שם 11 איש בתחנת החלל? גרים ביחד, איזה תנאים גרועים, בשביל מיליוני דולרים חזרת לגור עם שותפים כמו דוג ווקר מפלורנטין. <laughs> ועוד כפית עליהם ליל סדר. מי? אם יש משהו שלא מתאים להביא למקום בלי כוח משיכה, זה צלחת של פסח. כרפס מרחף באוויר, חרוסת טסה למישהו לתוך הפנים, פחד אלוהים. אני שמעתי גם... שבזמן ליל הסדר התקשרת לארץ והם פספסו את השיחה. זה נכון? זה לא נורמלי. למרות שאני מבין איך זה קרה. כאילו, אני מדמיין אותם בבית. מרית, רוצים אותך. מי זה? זה מהחלל החיצון. בסדר גמור. אני אסיים עם בטמן ועם סנטה קלאוס ואני באה החלל החיצון. אגב, אתם יודעים שבזמן שאנחנו מדברים עכשיו, יש אסטרונאוטים תקועים בחלל, גבר ואישה, והם לא נסו כזוג בכלל. אבל עכשיו... <Notre laughing> עכשיו הם כנראה, בואו, מעניין אותי תוך כמה זמן הוא תפס אומץ, נכון? תראי, אנחנו רק שנינו פה, אין ברירה. כאילו, איך אומרים, מה שקורה בחלל נשאר בחלל, את יודעת איך זה. והיא כזה, אמרנו הבוקר, בעלי נופף לנו לשלום ובכה. הייתם אצלנו בשישי? הם היו אמורים לחזור ממש... אחרי שמונה ימים, זה היה רק לשמונה ימים, והם כבר שם חצי שנה. למה? כי אין להם טרמפ חזור. זה לא משהו שאתה סוגר מראש כשאתה טס לחלל. אוקיי, דרקון יש, חליפה יש, טרמפ חזרה מהחלל, יאללה, נזרום, למה אנחנו כבדים? אין צורך. האמת שלהיות של אסטרונלט בחלל זה קצת כמו להיות תינוק, נכון? אתה לא יודע איך ללכת. אתה אוכל רק אוכל מרוסק, לובש וואנזי, כזה אחד. נכון. אתה מסתובב עם חיתול. אתם ידעתם את זה שהם מסתובבים עם חיתול? לא ידעתם, אתה לא משתף. אתה ידעת. חברים, זה אמיתי. עד שמגיעים לתחנת חלל, האסטרונאוטים שמסתובבים שם, הם מסתובבים עם חיתול. קודם כל, מי מחתל את מי? מה זה הדבר הזה? מי יש? מה זה? לחתל את עצמך? איך עושים את זה? <laughs> גם הייתי מצפה שעם כל הטכנולוגיה של נאס"א לא יהיו חיתולים. אתה ידעת על זה לפני? ידעת על הדבר הזה, כי זה נשמע משהו שאומרים לכם בסוף, <laughs> כזה, יאללה, תהנה בחלל, אגב, אתה עם חיתול, כן, מעכשיו. <laughs> כבוד, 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 באמת, יש לי הרבה כבוד אליך. אסטרונאוט ישראלי, זה מדהים, פעם היו רק רוסים ואמריקאים, ובשנים האחרונות נאס"א מביאה הכל, זה, זה, זה אסטרונאוט שחור ולטיני ויהודי ואישה, זה נשמע כמו ליהוקים לסרט חדש של דיסני. היו אפילו אסטרונאוטים מהאמירויות, אסטרונאוטים סעודים, זה מדהים לראות, יש להם חליפת אסטרונאוטים, שמלה למטה, זה מקסים. למרות שעכשיו כשטראמפ נבחר, כל היחס הנחמד הזה לזרים <אח> הולך להיגמר, נכון? לא יודע, yeah, עם השילוב בין אובססיית החלב של אילון מאסק למה שטראמפ חושב על מיעוטים, די ברור לאן כל המהגרים החדשים הולכים. בואו נגיד שהולכות להיות המון מסעדות פועלים מצוינות במאדים. אגב, למי שלא יודע, יורי גגארין. יורי גגארין, זה בן אדם שמרתק אותי. הוא היה האסטרונאוט הראשון בחלל. מה שמדהים זה שגגארין, לשאר רחבי תבל, היה החייזר הראשון. אלחם נהדר זה, חייזר. נכון שזה גם חי וגם זר, זה מדהים. מה שפחות יודעים על גגארין זה שהטיסה שלו מחוץ לאטמוספירה, כמה? 108 דקות. זה הכל, 108 דקות, ובמהלכה הוא לא עשה כלום. גם ממש אסרו עליו לגעת במכשירים. אסרו, הוא פשוט... ישב ככה בתא שלו. כמה שנים לאחר מכן uh, הוא מת בטיסה אחרת, uh, בה הוא כנראה ניסה לעשות משהו. <laughs> אז גגרן הוא גם המת זר הראשון, שזה מדהים. לפני כמה חודשים היו בניו ג'רזי אורות של רחפנים, וכל האמריקאים חשבו שזה חייזרים. שמרתם על זה? מלא אזרחים בניו ג'רזי חשבו שהם ראו חייזר. אבל תגידו לי, למה תמיד המטומטמים רואים חייזר? למה זה לא הפרופסור הפוגש חייזר? איך זה תמיד הבן אדם עם האוברול והכובע של ג'ון דיר? למה זה לא המדען? זה בדיחה של חייזרים? הם עושים עלינו קטע, הם כזה, הקלטו איך הם לא יאמינו לנו. <laughs> <laughs> אני הולך להוא. <laughs> <laughs> אבל ברצינות, אני רוצה להגיד עכשיו, אני... תמיד רציתי להגיע לחלל, זה עדיין החלום שלי, בכנות מוחלטת. אני חושב שזה החלום של עוד מלא ילדים. תעשו רעש ילדים שזה החלום שלהם, שהם פה עדיין, והם ערים. הספר האהוב עליי עד היום זה המשחק של אנדר, ספר על ילד שמציל, ממש קראתי אותו אלף פעם. הוא מציל את העולם ואת היקום בחללית ומשחק משחקי מלחמה באפס כבידה. וכל מה שאמרתי עכשיו, כל מה שאמרתי עכשיו זה כמו שתמיד אומרים ב-Roast, We only roast the one we love, אז תדעו כמה אני מקנא וכמה שאני אוהב וכמה שאני מתפעל מכל הדברים המטורפים שאתם עושים. ובכל פעם שאני רוצה לברוח מצרות קטנות או גדולות, אני עושה זום-אאוט. אני עושה זום-אאוט מעל המזרח התיכון ומעל העולם ומעל שביל החלב, עוצם עיניים ואני נרגע. וככה עשיתי שתי תאונות דרכים. חברים, תודה רבה לכם, היה לי כבוד גדול!